אחרון הדוברים, מכובדנו מר נתן שרנסקי, בין תפקידיו הרבים כיושב ראש הסוכנות לשעבר וכשר, היה גם השר לענייני ירושלים, ואנחנו מודים לו מאוד שביום עמוס זה גם מכבד אותנו והגיע אלינו. לפני שיעלה על הבמה, ארשה לעצמי לצטט את דבריו שלו מתוך מאמר. עבורנו יוצאי ברית המועצות, התגבשות מעמדה של ישראל כנושאת לפיד היהדות היהודית איננו רק תהליך תיאורטי, כי אם חוויה אישית מוחשית ביותר. נולדנו לתוך יהדות אשר המכבש הסובייטי כמעט לא הותיר ממנה זכר. הכרנו היטב את הבדיחות האנטישמיות שנשמעו בסביבתנו, אך על שורשנו לא ידענו דבר. כך היה עד לשנת 1967. בחודשים שקדמו למלחמה התעצמו האנטישמיות והשנאה כלפינו והרקיעו שחקים. ופתאום בתוך שישה ימים דרמטיים השתנתה האווירה מן הקצה אל הקצה. הקריאה שניסה מירושלים הר הבית בידינו חדרה דרך מסך הברזל וחיברה אותנו באורח מיסטי כמעט אל עמנו. הייתה זו קריאה ממעמקי עברנו, ממעמקי אלפי שנות ההיסטוריה שלנו, קומתנו נזקפה, וכך באופן אינסטינקטיבי, בלי שהייתה לנו זיקה ממשית כלשהי ליהדות, הפכנו לציונים. עבורי הייתה הרגשת הקשר הזאת לישראל עוגן ותקווה במשך השנים הארוכות בכלא. גם בשעותיי הקשות ביותר, ידעתי ללא כל ספק כי העם היהודי ומדינת ישראל לא ינטשו אותי, כי יש מדינה העומדת מאחוריי. אני מתכבד להזמין. להגיד שברגע ששמענו הר הבית בידינו, אז זה שינה את הגורל שלנו, לא היה לי מושג מה זה הר הבית. בקושי ידענו מה זה ירושלים. שום דבר יהודי לא היה בחיים שלנו, לא בר מצווה, לא ברית מילה, לא פסח, לא פורים, לא שפה, לא שום דבר. אבל דבר אחד יהודי היה, זה אנטישמיות. אנטישמיות הייתה בשפע, ממש. גם ברחוב וגם אנטישמיות של הממשל. ואז ישראל מנצחת, בטח זה ישראל זה מדינה יהודית, שמעט שאתה יודע, אבל זה מדינה משלנו, זה כמו ביתר לירושלים, זה משהו, איזושהי קבוצה שלנו, ישראל, מנצחת טוב, אבל להגיד שזה יותר חשוב מקריירה שלך, מאוניברסיטה, בטח שלא, כי סך הכל למדנו מהורים, מילדות, מה זה להיות, אין שום דבר חיובי בזה שאתה יהודי, פשוט זה כתוב בתעודת זהות של הורים שלך יהודי ויש לך בלי סוף בעיות. אבל למדנו שאם כבר קרה ככה, אתה נולדת עם המחלה הזו שקוראים אותה יהודי, אז לפחות צריך תרופה מזה, ממחלה הזו. מה תרופה? שאתה הכי טוב בפיזיקה, מתמטיקה, במוזיקה, בשחמט, הכי טוב, כי זה דרך של יהודים לשרוד. אז להגיד בגלל זה שניצחון של ישראל יותר חשוב לך משמבחנים שלך באוניברסיטה, שסוף סוף אתה יהודי הצלחת להיכנס לאוניברסיטה של יהודי כל כך קשה להיכנס, מה יכול להיות יותר חשוב מזה? כן? ואז פתאום אתה רואה, ישראל ניצחה, ולברית המועצות זה השפלה ענקית, כי ברית המועצות זו הייתה האימפריה בעולם, שליש של העולם הם שלטו בשליש של העולם, והאימפריה זו שלחה כל כך הרבה כסף ונשק למצרים ולסוריה, והתחילו חגיגות על ניצחון של משטרים פרוגרסיביים, על סוכן ציוני, אימפריאליסטי אמריקאי, ישראל זה שפה רשמית, ופתאום השפלה לברית המועצות. ואתה בתוך כמה ימים רושם שהאווירה סביבך השתנה, כי גם אלה שאוהבים אותך, גם אלה ששונאים אותך, אנטישמים ומסמפתים כולם, מסתכלים עליך בהתפעלות ואומרים, איך אתם הצלחתם לעשות את זה? הם לא שואלים שאולי בגלל שאתה יהודי יש לך איזשהו קרוב שאולי הוא היה בישראל, הוא יודע משהו על ישראל. לא, הם אומרים, איך אתם עשיתם את זה? ואתה מבין שלכל העולם אתה רוצה או לא רוצה, אתה קשור לישראל.
ואז אתה רוצה להבין מה זה קשר הזה. אך אמרו גויים, אם גויים אמרו שאתה קשור, אז אולי באמת יש משהו בזה. ואז במחתרת מספרים שתארים יהודים היו מביאים, התחלנו לקרוא על עצמנו, על יציאת ממצרים. פתאום שההיסטוריה שלך מתחילה לא ממהפכה קומוניסטית ב-1917 שהתחילה כל ההיסטוריה של ברית המועצות נראית זו. היסטוריה שלך, אם אתה רק תחליט שזו היסטוריה שלך, מתחילה מיציאת מצרים, זה כל כך מעניין, ובמשך אלפי שנה דברים כל כך מעניינים קרים, וכל כך קל להרגיש שאתה, אם אתה תחליט שזה שלך, אז אתה ממשיך יציאה ממצרים. ואתה מגלה שיש עם יהודים, יהודים מכל העולם שבאים בתור תיירים, מניו יורק ומפריס ומסידני, אומרים, אבא שלך מאדסה, וגם אבא שלי או סבא שלי מאדסה. אנחנו משפחה, אנחנו רוצים לעזור לך, שכולם, כל היהודים האלה, הם מאדסה, והם רוצים לעזור. והעיקר כמובן שיש מדינת ישראל, שמוכנה לעשות הכל, לשלוח מטוסים לקצה העולם, רק לשחרר יהודים. ופתאום אתה מסתכל על כל ההיסטוריה הזו, ואז אתה מסתכל על החיילים האלה בגלויה שהגיעה למוסקווה, גלויה של חיילים על יד הכותל. ואתה כבר מסתכל בעיניים אחרות, לא שקבוצת כדורגל שם ניצחה את ברית המועצות. זה שחיילים האלה בגיל שלך, אתה בן 20 והם בני 20. והם חלק של היסטוריה כל כך מרתקת. והם חלק של עם שמוכן לשלוח מטוסים לקצה העולם רק בשביל לשחרר אותך. וכאן יהודים מכל העולם אומרים, אנחנו משפחה, אנחנו רוצים לעזור לך. ואז כשאתה מגלה שיש היסטוריה, שיש עם, שיש מדינה, שאתה רוצה להיות חלק ממנה, אז פתאום יש לך כוח להילחם עבור משהו יותר מאפילו בחינות באוניברסיטה שלך. עבור זכות להיות יהודי. וברגע שאתה אומר, בעצם אני לא רוצה לחיות במדינה הזו, אני רוצה לעלות לישראל, אז הכל מיד משתנה, זה סוף של קריירה שלך וסוף של קשרים ידידותיים עם אנשים סביב, והתחלה של חקירות וחיפושים בבית, ויהיו הרבה אנשים שיבקשו להוציא, שאתה תוציא שם שלכם מפנקס טלפונים, כי הם לא רוצים שקג"ב יקרא גם אותם לחקירות. אבל פתאום אתה פעם ראשונה בחיים, אתה מתחיל להגיד דברים שאתה באמת חושב עליהם. וככה לאט לאט הפכתי לפעיל עלייה ואחר כך דובר של תנועה שלנו. והיה לי מזל שכמה חודשים לפני שעצרו אותי היה אנטבה. ואנטבה זה המסר הכי חזק שמדינת ישראל יכלה לשלוח לנו, שאנחנו לא לבד. וכשבאו לעצור אותי, אז תמונה של יוני נתניהו הייתה בקיר. ותאמינו, לא בגלל ביבי. ביבי עוד לא היה קיים בחיים שלנו, הוא היה בחור צעיר במסצ'וסטס. טוב, שהשתחררתי 10 שנים אחרי זה, אז כבר... ושמעתי מאשתי שיש לה יועץ הכי טוב מדיני, שגריר שלנו באום, ביבי נתניהו. אמרתי, ביבי נתניהו, יש לו איזשהו קשר עם יוני? היא אמרה, אח שלו, או מיי גוד, זה הייתה סגירת מעגל מתמונה של יוני, ושאיתה אני נכנס לבית סוהר, אחר כך פתאום התברר שביבי הוא היועץ תרים של אשתי בוושינגטון במאבקים שלה. אבל צריך להבין למה יוני זה היה כל כך חשוב. כי כשאתה בסיביר, בבית סוהר, ופתאום אתה שומע רעש של מטוס. בסיביר, מטוס רוסי. ואתה מיד חושב על אנטבה, שככה זה יהיה, מטוס ישראלי יבוא לקחת. וכמובן קג"ב מנסה לשכנע עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם שאתה לבד, שכל הציונים כבר בבית סוהר,
וכבר יש לי שנה וחצי חקירות, מאשימים אותי בבגידה במולדת, מאיימים להוציא אותי להורג, אתה לא יודע שום דבר מה שקרה. והם מסבירים עד כמה כולם פחדים אפילו להזכיר שמות שלנו, כי כולם בבית סוהר, כולם עולם פחד. ואתה יודע שזה שקר. אתה יודע שזה שקר, אתה זוכר את כל העוצמה של שחרור ירושלים וחיילים האלה על יד הכותל ואנטבה, ואתה בטוח שעם ישראל ממשיך להילחם. ודרך אגב, שכאשר אחרי שנה וחצי של חקירות הביאו אותי לבית משפט, ושם שופטים אומרים, מה אתה רוצה להגיד לנו במילה האחרונה שלך? יש דבר כזה, last word, מילה האחרונה, לפני שהם עושים פסק דין. ואז ידעתי שצריך, חייב להיות קצר, כי ראיתי כדובר לא רשמי של תנועה שלנו, עבדתי עם עיתונאים, אני ידעתי שאם זה יותר מכמה שורות, אז פשוט זה יתפספס. יותר מזה, שבעולם של בית משפט, הם נתנו רק לאח שלי להיכנס, כולם שם חיילים ואזרחים סובייטים, ולא נותנים לו לכתוב שום דבר. אז זה צריכים להיות מילים שהוא יזכור ואחר כך יצא ולהגיד. ראיתי מאוד קצר, ממש בשני משפטים תיארתי כל התנועה שלנו, אמרתי שכל זה כמובן שטויות במה שהם מאשימים אותנו, ואחר כך אמרתי, וכמו שאלפי שנה יהודים היו אומרים כל יום אחד לשני, כאילו בלי שום טעם, היו אומרים לשנה הבאה בירושלים, ככה אני אומר היום לאשתי ולעם ישראל לשנה הבאה בירושלים. ואחר כך אמרתי, ולכם, לשופטים, שצריכים רק לקרוא פסק דין שנתנו לכם, אין לי מה להגיד. ובזה סיימתי. אז למה דווקא בכמה משפטים שבחרתי היה דווקא לשנה הבאה בירושלים? כי זה כל כך נכנס לי כסמל שחיילים שעומדים על יד הכותל, שחררו ירושלים, ואיך פתאום כל העולם משנה את היחס אלינו. וכל היהודים בעולם אומרים לי שאנחנו משפחה, ואנחנו רוצים לעזור לך. אז חשבתי שעכשיו אני לא יודע מה יהיה איתי, מה יהיה פסק דין. ואולי שאר החיים אני אהיה כאן בבית סוהר. אבל אם יש איזושהי שבועה אחת שמקשרת בין כולנו, ומבטיחה שאנחנו נמשיך להילחם ביחד. זה לשנה הבאה בירושלים. ובאמת, ביום, מטוס, קודם כל סובייטי, הביא אותי מטוס ענק, אולי רק אני וארבע אנשי קגב, לקחו אותי ישר מבית סוהר, החליפו בגדים, ונוסעים, ולפי שמש אתה מבין שגם לברית המועצות יש גבול, נוסעים למערב כבר שלוש שעות, ארבע שעות, אני דורש, מה זה חטיפה? מה איתי? אז מסבירים לי שלפי החלטה של שלטונות ברית המועצות, בגלל ההתנהגות לא ראויה לאזרח סובייטי, לוקחים ממני אזרחות סובייטית ומגרשים מברית המועצות. ואז נחתנו בברלין, שם שגריר האמריקאי מעביר אותי ממזרח למערב, ושם כבר מטוס קטן, ישראלי, ביחד עם אשתי, שלא ראיתי אותה 12 שנה, ואמרתי לה, סלחי לי שאיחרתי קצת, ואנחנו נוסעים ישר לישראל, ונפתח הדלת, ושם אשתי אומרת, בשביל מטוס, אשתי אומרת, זה ראש שלנו, שמעון פרס, וזה שר החוץ שלנו, יצחק שמיר, ביום אחרי, בידיעות אחרונות, היה כותרת, הוא אפילו יותר נמוך מיצחק שמיר. אז, ונסים כולנו לכותל, לכותל, ועם כל עם ישראל חוגגים, חגיגים שחרור, ואחר כך היה עוד שחרור, ועוד שחרור, ואחר כך מסע הברזל נפל, ומיליונים יהודים יצאו מברית המועצות. ועשר שנים אחרי זה, אני בא למוסקבה פעם ראשונה בתור שר בישראל. ורוסים רצו שאני אבוא, כי רצו, כבר ברית המועצות לא קיימת, רצו להראות שיש שינוי. אבל אני שמתי תנאי,
אני אבוא כשר בישראל, שר התמ"ס, יש שם משא ומתן, אבל בעיקר אני רוצה לבקר בית סוהר לפורטובה. זה בית סוהר קג"ב, ששנה וחצי היו לי חקירות ואז משפט. והם בסוף הסכימו. ואז לקחתי את אשתי, באנו ללפורטובה, לבית סוהר קג"ב, שם אני אמרתי ישר שאני רוצה ללכת לצינוק, כי שם היו ימים הכי קשים. הם אמרו, אין לנו היום צינוק, אני אמרתי, בסדר, אני אקח אתכם. וטוב, כמובן, היה צינוק, וביקשתי להשאיר אותי לבד עם אשתי, שם סיפרתי לה כל הסיפורים שידעת, אבל בכל זאת לראות. ושיצאנו מבית סוהר, היו שם הרבה עיתונאים, כי זה פעם ראשונה ופעם אחרונה בהיסטוריה של בית סוהר קג"ב, שמישהו שהיה אסיר עכשיו בא כ-VIP, כאורח כבוד. ואז השאלה הראשונה הייתה של עיתונאי, אני חושב מ-CNN, שהוא אמר, למה אתה עושה את זה? זה לא כאב לבוא למקום של זיכרונות כל כך קשות, כל כך מדכאות, מקום של סבל, של דיכאון. בשביל מה אתה עושה את זה? אמרתי, בדיוק להפך. זה מקום כל כך מלהיב. רק תחשבו, לפני 20 שנה הייתה האימפריה הכי חזקה בעולם. ומשטרה חשאית הכי מאיימת בעולם, קג"ב. ו-17 אנשי קג"ב חוקרים, כי זו הייתה חקירה נגד כל התנועה של יהדות ברית המועצות. מאות יהודים בכל רחבי ברית המועצות קראו לחקירות. אז 17 חוקרים, צוות, היו מסבירים לי שזה סוף של ציונות, סוף של מאבק, ויהודים בעולם פוחדים להזכיר שם שלי, כי הרגישו אותי שאני מרגל. אני אמרתי, עברו 20 שנה, כי 10 שנים בבית סוהר ו-10 שנים אחרי, עברו 20 שנה. ברית המועצות לא קיימת. קג"ב לא קיים. טוב, היום יש מאמץ להחזיר, אבל אז לא קיים. ומיליון יהודים עברו לישראל. עוד 500,000 מסתובבים יצאו למדינות אחרות. וכל העולם מקום אחר. וממה כל זה התחיל? שהיו כמה מאות יהודים שהסתכלו על תמונה של חיילים שלנו על יד הכותל. ופתאום גילו את הזהות שלכם. והיו מאות אלפים יהודים בעולם שגם גילו שהם יכולים להיות חלק של היסטוריה יהודית בזה שהצטרפו למאבק שלנו ותמכו בנו. וכמובן הייתה מדינת ישראל. ובכל זה יצא מה שיצא, והעולם היום אחר. זה פשוט מזכיר לנו איזה כוח יש. איזה כוח יש בעם שלנו שהוא חזר לשרשים ושהוא נאמן לשבועה לשנה הבאה בירושלים. תודה רבה.